ברצלונה, עכשיו רואה את המשחק של ברצלונה מול ארסנל. הנה מתחילים ליגת אלופות. מה קשור? יאללה, לך. הנה אני כבר לבוש. שנייה. ברצלונה וצעיף ברצלונה וחליפה שני רגע. הרכב של ארסנל. בוא נראה. יאללה, הרכב ברצלונה. הראו כבר. לא ברצלונה, לא. שנייה, נשים על שקט. יאללה תזייני את ארסנל. ברצלונה בנשמה. עולה ברצלונה. טר שטגן, בוא נגיד לכם את הרכב. טר שטגן, פיקה, דני אלבס, מצ'רנו, ג'ורדי אלבה, בוסקץ, איניאסטה, רקיטיץ', סוארז, מסי וניימר. מה זה, לפיקה יש צהוב? הנה, זה הרכב, זה החליפות החדשות של ניימר. יאללה, ברצלונה, הלאה. מה? כן, נתחיל כבר, רגע, שנייה. יאללה! הטריפלטה, כפי שזה נקרא בספרד, או הטראבל באנגליה, אותו דבר. ברסה בדרך הנכונה, אבל היא תצטרך לעבור את ארסנל בצורה לא פשוטה לחלוטין. ארסנל כמובן, לא רואים אנחנו מפסידים. וואי, איזה שחקני. ארסנל להפתיע את ההגנה של ברצלונה, ז'ירו שמקבל את הכדור, לא ממש מגיע אליו. מסתער שם ויבוא אופק, צ'ק עדיין הכדור הזה, יש שאלה תותחני. מה תותחני? אוליבייר ז'ירו הצרפתי, מלך השערים של הקבוצה, 18 שערים בסדר. אני בלחץ, לא נורא אם נפסיד, לא נורא שיזכו בגביע, לא נורא. הוא האיש שאליו שלחו מרבית הכדורים. ניסיון של נאצ'ו מונריאל, לעלות את הכדור פנימה, ניסיון המסירה שם של מסות אוזיל, ובעיטה אדירה של אלכסיס סנצ'ז, האיש שהגיע לארסנל מברצלונה, אבל הכדור של הצ'יליאני נמנע. כן, מעניין למה הוא לא עדד מברצלונה. כדור לעבר השני, כדור מדויק לאוקסלייד צ'מברליין. יש שם מגדל, אכן הנפת דגל של הדבר הטורקי והכדור... יש! אז אני יוצאת למשחק עם האנרגיות של האמירויות. מכיר את המגרש הזה מהשנה שבה הוא נקרא, מעולם הוא לא נקרא. מהקהל רועד מהתחבורה, וארסנל בקצת בגלל קהל יצאה גם לחץ... נמצא להם ככה 11 דקות, טוב? פשוט אני לא יכול 45 דקות. הופה. וואו! מה זה העבירה הזו? עושים אמא שלו. עושה לי פול, מה זה? האם אנחנו פה רואים גם כרטיס צהוב? לא, אין פה כרטיס, אבל ראינו את התגובה של אלון רמזי מאוד מתפלא על אמא שלו. נעימה, הכל בסדר. לשלוט על כדור חופשי. כן, הפעם אין לו מה להתפלא, נעימה לא עושה הצגה. למה שנעימה עושה הצגה, אה? למה? של קבוצות ונבחרות בריטיות, אבל עכשיו זהו מסי, מסורר את הכדור פנימה, נגיחה אחת. הכדור הזה הולך החוצה, הזדמנות ראשונה, אם אפשר לקרוא לזה, של דני אלבס דווקא, המגן הימני ש... מה אתה עושה? יש פה שני שחקנים ונבדל, השאלה למי מגיע הכדור. היה נקרא של דני אלבס, החלטה נכונה שם של הכוון, פטר צ'ך, עונה ראשונה שלו כמובן לארסנל, השוער הצ'כי הוותיק לשעבר כמובן בצ'לסי, הרבה מאוד משחקים היו בברצלונה, וחלקם ניצח וחלקם הפסיד, אבל מעולם מסי לא הצליח להבקיע מולו. האם היום זה יקרה בפעם הראשונה? מסי אפילו הפציץ פנדל מולו בחצי הגמר של 2012. רקיטיץ'
עכשיו. הלאה, הלאה, הלאה. הולך לבד. רוצה שם מימין את סוארז, הכדור לתוך הרחבה. איזה הגנה יש לארסנל, יואו. אני בלחץ, אני בלחץ, אני לא צוחק. להמשיך בכדור כמו שהיא אוהבת, כמו שהיא יודעת. לנהל את הקצב, לגרום לארסנל לרדוף אחריה. פיקה. לחביר מצ'רנו. אנדרס איניאסטה. בלחץ נוראי. אני עומד לי טלפון, לא צוחק. אני רואה אפילו אם אתה יכול. שנייה. סליחה, אני פשוט בלחץ, אני מתרגש, מי ינצח? או לא יודע מה. גם קר. אמא! מה אתה עושה? מה אתה עושה? גם ברצלונה נראה לי מקום ראשון זה צ'מפיונס. לא! כדור הולך ימינה, לאקטור ביירין, יליד העיר ברצלונה, שחקן קבוצת הנוער לשעבר של ברצלונה, אקטור ביירין, שוונגר הביא אותו בגיל 16. שידור חי. יש שידור ישיר. אקטור ביירין, מגן ימני מדהים, מהיר בצורה בלתי רגילה. לא! זה הולך פנימה, אבל רמזי לא מצליח להשתלט על... לא! לא! תנגח! תעיף! מספיק מדויק של ארסנל בחלק הקדמי. תעיף! יופי, אתם עושים נו! וואי! עושים אמא שלו. המגן השמאלי, איש מלאגה לשעבר, מקבל את הצהוב הראשון במשחק הזה. קצת נלהב מדי היה לחץ מוגן. מגיע עליך. מה זה חייזר 2? שנייה, יש פה משהו. אותו גמר ב-2006 בעצם החל את הנסיגה של ארסנל בכדורגל האנגלי. תעשו כבר התקפה. לא מגיע לגמר הצ'מפיונס. אתה אומנם בגביע פעמיים, אבל לא לשם היא מכוונת. הנה מסי. הכדור האלכסוני הזה היה מיועד שם לנאמר, עכשיו איניאסטה. יאללה, לא! נאמר לוחץ. תראו, זה טעות. אבל ארסנל רוצה לצאת קדימה, עכשיו היא לא ריאל. עכשיו אתה תתחלם, ועכשיו מוביל, מעביר רוחב לאחור. הכדור הזה היה חלק מדי. רמזי לא הגיע כמו שצריך, אבל ארסנל מרגישה שאפשר לעשות את זה. ההגנה של ברצלונה לא החלק החזק בקבוצה, ואת זה כולם יודעים. כן. מהיר מאוד. רוב המהלכים של ארסנל עוברים דרך הקשר הפנטסטי הזה של פפו. לא בהשתנה בברצלונה שפפ גוארדיולה אנחנו לא יודעים להגן, לכן אנחנו צריכים להחזיק בכדור 70% מהזמן. ארסנל את ההתקפות הראשונות של העונס על דני אלבס, היא הולכת על האגף השמאלי, גם סנצ'ז שם, גם סטוזיל בורח שמאלה, ומנסים להפיל את הלחץ על המגן הזה שהגנה כידוע היא לא התחומה החזקה שלו. אמיר מצ'רנו, משחק נגד ארסנל גרם בעצם בכך שהוא הפך תלם, אחר שכל הקריירה שלו שיחק בעצם כקשר, הייתה גלישה מול בנטנר לפני 5 שנים. מה אתה עושה? בפעם היחידה. יואו! עכשיו אני בלחץ.
עכשיו זהו מסי, רואה בצד השני ג'ורדי אלבה, המגן השמאלי שמתפנה, הכדור לא מדויק אבל ג'ורדי מגיע אליו. איניאסטה. תעשו כבר גול, תעשו כבר גול! שראית עכשיו זה דבר שלא מתמודדת בירים עם הכדור יותר מהיר מאשר נאמר בלי הכדור של השחקן. לאו לא יסריצה, ניסה אותו לעונה שנייה שלו כמעטה של ברצלונה. עד עכשיו זכה אבל בכל התארים החשובים, אליפות, גביע וליגת האלופות, גם השנה הוא רוצה לזכות אותו המשולש בפעם השנייה ברציפות. טוב. אתה עושה סוארז, מה? אתה לא יכול להגיע לכדור כזה? של פרנסיסקו קלין, לא מגיע לאלכסיס סנצ'ז. 3 שנים שיחק אלכסיס סנצ'ז בברצלונה. ליגת האלופות הוא לא לקח, אבל אליפות לא נורא. לא נורא. למרות שאני בלחץ. יואו. די! שנה קצת פחות, גם בגלל הפציעה שלמדנו אללה. צועל. התקפה כבר, תשגעו אותם, תעשו טקטיקה, שישגע אותם ויאללה גול. סבתוכה. אתם יודעים שרונלדו בן 31 ומסי בן 28? מסי רק בן 28? ורונלדו בן 31. טוב יאללה, אני מסיים את הסרטון כאן. אם אתם רוצים לראות את המשחק של ברצלונה בערוץ 22, פשוט תראו. יאללה, אני אראה לכם את ה... אני לא אראה לכם כל המשחק, אני אראה לכם חלק. טוב, אז יאללה, נתראה לעוד כמה דקות. יאללה ביי.